אם הייתי באמת כהנא, והייתי מחליט לחזור, הייתי עושה את זה אחרת לגמרי. הייתי עושה על עצמי איזה סרט תדמית חדש, ומעלה ביוטיוב. סבא טוב, אוהב שמאלנים, גם קצת ערבים, בעד קנאביס, תומך בפלון גונג, אחר כך אני אצייץ בטוויטר, כהנא חזר והוא נשאר. אפתח חמוד בפייסבוק, בו אציע לכולם גאולה וחיי העולם הבא, בתמורה ללייק. כשיציעו לי להרוג ערבים, אכתוב בתגובה למטה, לא הט אבל לא בעניין. אפיץ את כל הסרטים שלי ביוטיוב. הרב מאיר כהנא, מנהיג רב ולוחם חלק א', הרב כהנא משפיל את אהוד אולמרט, הרב כהנא נגד פרופסור דרשוויץ, כהנא במקדש בבית אל ועוד. העניין הוא כמובן לחזור לתודעה בבום. לא שאי פעם נעדרתי מהתודעה. השמאלנים באינטרנט התחנו אותי כדבעי, ואני אדאג שיצלמו אותי נואם. אביא את כל העיתונאים לבית העיתונאים המרופט, והם ישבו מולי. ערוץ אחד ושתיים ושלוש ורשת ב' ורשת ג' ורשת ד' וכל ברמה וכל בשפלה וכל בדרום וכל בצפון. הם שלא היו מוכנים לסקר אותי ימתינו שם למוצא פי. אולם ילדים פעורים ישתו מכף ידי. ואני אומר כך, אולם מדברים על הרב כהנא, אבל איש לא באמת מכיר את הרב כהנא. לו הייתם מקשיבים לי בשנות ה-70 את הכסף שהשקעתם בגדרות ובטנקים בשיקום נפגעים, באסון הזה של הסכם אוסלו הייתם משקיעים בטרנספר, כמה אנשים היו ניצלים הודות לכך, כמה טובים היו יכולים להיות החיים שלנו אם כשהערבים עוד פחדו מאיתנו ולא הבינו כמה אנחנו מטומטמים, היינו מטרנספרים אותם. אתם צחקתם עליי, לגלגתם עליי, לאן זה הוביל אתכם? תנו לי להוביל אתכם, תנו לי להנהיג.